אולי הפעם יישאר הבחור שאותו אני אוהבת ואתן לו את ליבי את כל כוחי שבוא ולהיכנס בדלת אנשים עוברים בדרך לידי אנשים עוצרים לרגע, מסתכלים ואז הולכים קשה מדי בשבילי אז היום, היום אני עוזבת כל הכל אני בוכה לילות שלמים על איך ואליי על איך שפעם על איך שלא עכשיו שהתנפץ חלום של סתם על איך בכיתי ואתה לא על איך שלי עכשיו איך אני לא אני בוכה לילות שלמים על איך אוהב אליי על איך שלא עכשיו שהתנפץ חלום שסתה על איך בכיתי שהיא עכשיו איך אני לא וואו, זה ביצוע. אוי, עשית לי חצור. עכשיו, עכשיו התחיל The Voice. אני מתה, זהו. אפשר להרוג אותי. וואו, מאוד בעיניים. מה ספרי, מי את, איך קוראים לך? ספיר סבן. מאיפה את? בת 21 מיהוד. אמא, זה לידי. טורקיה. מה זה לידי? זה אצלי. איך שרת, וואו. ביצוע כובש, מאוד מאוד אמין ומאוד יפה, את יודעת. לא יפה, זה מיוחד. תודה רבה. יש משהו מדהים בקול שלך, באמת. זה כאילו לקחת מלא צבעים והרבבת אותם, ובדרך כלל אנשים שמערבבים את הצבעים האלה, הרבה נופלים, כי זה נשמע כמו ונשמע כמו, ואת לא נפלת. את הייתה אמינות לאורך כל הטייק שלך. הכאב שלך היה שם, באמת מקסים. וואו! אצלך השילוב שהוא באמת מאוד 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 נדיר. של היכולת להיכנס לתוך הלב כמו איזה בוקס, וגם להביא קול אדיר באיזה מינונים של גאונות רגשית. מה זה? מה זה? תודה. ספיר, זה מפתיע אותך התגובה שלנו? את לא יודעת שאת כל כך טובה? את לא יודעת? זה לא משנה מה יקרה מפה והלאה. קחי את הרגע הזה אלייך עכשיו. תודה רבה. את טובה מאוד. את עשית פה ביצוע עכשיו שהוא נשאר לנצח. תודה רבה. זה מזכיר לי... האודישה שלך מזכיר לי את יובל דיין. כבוד גדול. כן, וזה מסוג האודישנים האלה, שכמו שאברהם אמר לך, שזה יישאר איתך הרבה זמן. זה ביוטיוב רץ כבר, אני רואה את זה קדימה. רץ ונשאר. אני הסתובבתי איך ששמעתי את הסלסול הראשון שלך. לא יכולתי. הלוואי, הלוואי שתהיי איתי. תרצ'י ביליון מסלם? עברית. עברית? כן. את לא מידה טורקית? לא, לא, לא. אז בואי אליי. את יודעת לשיר בטורקית אבל? כן. וואלה? איזה שיר? בבאים. בבאים. יאללה. יאללה, דואט. מה נשמע? תמיד אישה עם אבא שלה. סנגלם ורדם בבאים סנגלם ורדם בבאים סניסנדה צ'וק סבדי בבאים
וואו, וואו. רגע, זה אומר שבחרת בשלומי? כי זה לא אומר, שרתם. היה מקסים. זה היה מהמם ברמות. שלומי, איך אתה שר? אימא. אני חושב שאנחנו נעבוד ביחד ונערך את שלומי ונעשה אחלה ביצוע איתו. עזוב, עזוב, עזוב. יכולה להפתיע. יכולה, אבל לפי דעתי לא תפתיע. הטורקיה, זה מדהיג אותי קצת, הטורקיה. הוא טורקי, אבל גם בטורקיה אתה מהפכה, כן, אז אולי... אני גיליתי לאחרונה, שסבתא שלי היא חצי טריפוליטאית, אבל חצי השני שלה הוא טורקי. רק שתדעי. זאת תגלית מאוד מרגשת. הבנתי למה אני כל כך אוהבת בורקס פתאום. היא תלך רק עם שלומי. מה את אומרת, אמא? שלומי. שלומי? אני אהיה צפויה הפעם, ואני אלך עם הלב. מותר. זה שלומי. ויש מי שאוהב אותי. הילדה שלי הגיעה. אין דברים כאלה.